change, that everything will always change. But we'll remember this as it is today in time. We both know you won't be mine. אז נועה חזרה למילוי לידי, לידי שלומדת כאן, ואני רוצה להראות לכם, אני שיתפתי אתכם בעבודה, בשתי עבודות של עדי, אחת עם טטיאנה, שגם הראיתי שהיא חזרה למילוי, וזו נועה, שגם ראיתם את העבודה שעדי עשתה לה, ונועה חזרה למילוי. אני רוצה שתסתכלו טוב טוב איך המודליסטית חוזרת למילוי לידי. מדהים, מדהים, את רואה? זה יכול לתת ביטחון, סופר ביטחון לתלמידה שלומדת ויודעת שהעבודה שלה טובה. היא יודעת שלקוחה שתבוא ותשלם לה כסף, היא תחזור בחזרה כעבודה טובה. אז קודם כל מה שאנחנו יכולות באמת לראות, אני אעשה זום, מה שאנחנו באמת יכולות לראות זה ש... נועה חזרה בלי התקלפויות ובלי התרוממויות ובלי שבירות. כל הציפורניים במקום, אפילו האבן אני רואה לא זזה. לא מצחיק עדי, זה... את לא יודעת מה זה לקוחה שזזה לאבן או נפלה לאבן. אני כבר לא מדברת על התרוממויות, אבל רואים שעבודה טובה ורואים שהחומר שקוף, צמוד לאור, כמו שצריך, וזהו. ומפה אפשר לקחת את זה כבר הלאה ובאמת לצאת לעבוד בתחום. אז עדי שוב מתחילה. היא מתחילה בכך שהיא משייפת את הכל, מנקה את כל הציפורניים על מנת להכין אותם למילוי. אז אתם יכולות לראות את הצמיחה, אתם יכולות לראות שאין התרוממויות, ואז העבודה שלה הרבה יותר מהירה והרבה יותר קלה, כי היא לא מתעסקת חצי שעה בלתקן את העבודה שלה, אלא ישר משייפת, מנקה ומתחילה לשים חומר. וככה אפשר באמת לקצר את הזמנים ולהגיע לא רק לעבודה טובה, אלא באמת למצב כזה שאת לא יושבת שעתיים שלוש על לקוחה. ברגע שאתן יושבות כל כך הרבה זמן על לקוחה, תחזרו שלב אחד אחורה, זה רק בגלל הנחת החומר. בנות, עדי הסירה כרגע תלק ג'ל, שתסתכלו, תסתכלו. הסירה תלק ג'ל, ומה שהיא עושה עכשיו, היא טיפה עוברת לשייף לאפס. למרות שכמו שאתן רואות, עדי, שנייה תפסיקי רק דקה, שרק יראו את הדבר הזה. הנה, אני מקווה שהמצלמה מפוקסת, תסתכלו, תראו איזה יופי. ככה לקוחה צריכה לחזור. אז עכשיו, מה שהיא עושה, היא עוברת מעד עם צירה, היא תדחוף מעד את האור, וזהו, בציפורניים מוכנות למילוי. לא משקיעים כל כך הרבה בשיוף הזה, כי תמיד אחרי הנחת החומר, אנחנו שוב משייפות ומעצבות את הציפורן. אז ממש בקטנה, כמו שאתן רואות, טיק טק היא עוברת, כי עכשיו, בזמן הזה של השיעורים, גורם הזמן מאוד מאוד חשוב. וצריך מאוד להקפיד לסיים את העבודה תוך שעה, ולא למרוח אותה, ולא להפסיק, ולעבוד מהר מאוד. אז היא ממשיכה לשייף, טיפה תדחוף את האור, ואנחנו מתחילות בהנחת החומר. אתן רואות כמה קל לה, כי אין לה התרוממויות, היא לא עובדת קשה. האינדיקציה שלך הכי טובה שאת עובדת טוב, זה שאת רואה בעיניים שלך את המודליסטיות שאת עושה להן כאן בנייה המילוי, ואת רואה איך הן חוזרות. זאת אומרת, אני לא באה ואומרת לך, זה יופי עדי, כל הכבוד, איזה עבודה יפה. לא. תמיד כולן יוצאות יפה. החוכמה היא איך הן חוזרות, איך העבודה נראית אחרי שלושה ימים שיש צמיחה של הציפורניים. ברגע שאת רואה
את העבודה שלך, את מבינה, גם הביטחון שלך לצאת מפה הוא הרבה יותר חזק. זה מאוד מאוד חשוב. נועה, מה את אומרת? תגידי זה משהו, מה את אומרת? אני מרגיע, זה משלם. את נהנית מהציפורניים? כן. מהיום שהיא עשתה? כן, מאוד. זאת אומרת, לא הרגשת שתלמידה עשתה לך דבר כזה? ממש פחדתי שהאבן תיפול, היא מעל הכל. באמת? את רואה, עדי, אמרתי לך. זה הפחד הכי גדול שלי, זה הולך ליפול, אבל זה לא יתקרב לזה. לא זז לך, כן, כן. עשית בעבר אצל תלמידות? כן. וגם אז זה יצא, לא היה לי שום התרומויות או שום דבר לא נפל, לא נשבר, הכל היה יצא. אוקיי, זוכרת את התלמידה שהייתה פה? אני לא זוכרת מה השם שלה. שאם במקרה היא נכנסה לסרטון, אז שהיא תהיה גם פסוטית. אני באמת לא זוכרת מה השם שלה. אוקיי. אם הייתי זוכרת, הייתי בכיף ממנה. כן, ברור. בסדר, העיקר שאת מרוצה, זה מה שחשוב. כי אני יודעת שכשמודליסטית אומרת את זה, זה אומר ש... אותה תלמידה שעשתה, הפרנסה שלה תהיה בסדר, כי היא באמת יודעת לעבוד, לעבודה טובה, ולקוחות ישלמו לה כסף ויחזרו אליה. זה מאוד מאוד חשוב. וכשיש מודליסטית שהיא לא מרוצה, אז זה ברור שגם הלקוחות שלה בעתיד חלילה לא יהיו מרוצות. לכן תמיד חשוב לי לשמוע גם את הדעה שלכם. אתן רואות בנות, היא לא מתעייפת, אין לה הרבה מה לשייף. אני יכולה להגיד לכם שלפי השעון מהרגע שהתחילה, נשארו לה עוד 20 דקות כדי לגמור את השעה. ומה שבעצם נותר לה זה לעבור עם צירות ולאקג'ל. וככה היא יכולה לסיים שעה, גם את הקורס, אבל כמובן לעבוד עם לקוחה ולא למשוך זמן, כי לקוחות שיושבים איתם הרבה זמן, בסופו של דבר, גם אם העבודה מאוד טובה, הן מתייאשות. הן לא יכולות לשבת שעתיים, שלוש. תראו איך היא משטיחה, איך היא עובדת. עדי, תסתכלי גם בפרופיל. אם את יכולה להראות מהצד השני בפרופיל, שגם הצופות תראו. רגע, תשאירי. אוקיי. האמת שאני גם עובדת במסעדה, בכל מיני מסעדות, זה שזה החזיק כל כך הרבה, זה באמת, זה וואו. איזה כיף. איזה כיף לשמוע. לשלם 120-150 שקל, אבל אם תשלמי את זה את כל 3-4 חודשים, תסתכלי כמה כבר שילמת. נשים את הידיים קדימה. לא שומעת, מאמי. כן, לא, בסדר, את שאלת אותי רק על המשכור. אני עונה לך בצורה הגיונית. שתביני, זה, המכחול הזה עשוי ברמה... אני חושבת שכבר צריך לברוח ככה, ואז שזה רטוב, אפשר לראות מה לא בסדר ולשאיר. נו, זה מה שאמרתי לך. לא, אבל ממש אצבע. נכון? איפה של... נכון? בזמן שזה רטוב... כן, אבל אני הייתי מנגבת את כולם, ואז כאילו כמו... ושמה את הפט קוטנה לידך, ועוברת ומסתכלת אחד-אחד. את לא תמיד תצטרכי בכולם לעשות את זה. ככל שתהיה לך יותר מיומנות, את פחות תעשי את זה. לא, עכשיו אני תופסתי פטן שמרחתי אחד וישר תסתכלי עליו. נכון. אז טוב, אז את רוצה להעביר בכרטיס אשראי את הסכום? בסדר.
חלקת אקריל אצלה, ויש נוזל אקריל, ויש את הראשי קרחת, את העיראקי, את הראש הקטן, יש לה את המכחולים, את מה שאת לקחת, יש לה דבק, שמתי אצלה דבק ושמן, מכחול בנייה, הכל יש לה. נכון, ויש לה... אז הפעם אמרתי לה, תחזיקי אצלך בשביל בנות שבאמת רוצות, ווואלה, יכולות לקחת את זה ממך. אז היא לקחה שתיים ושתיים, אז תקחי בחשבון שאם את רוצה, יש אצלה גם נוזל אקריל וגם אבקת אקריל. מי שרוצה, אני לא מגבילה שישי שבת, הן באות מתי שהן רוצות. מה שנוח להן. אני מנסה לעשות הכל. אז עדי סיימה את העבודה, אתן יכולות לראות את העבודה, וגם העבודה הזו, נועה תחזור כמו שצריך. זהו, נועה למרוצה, אוהבת. כן, זה הכי אוהב עכשיו. וזה הרעיון. תודה רבה, נועה. תודה רבה. תודה לך. כן, וכיף. סליחה.